אני אגיד לך, כאילו, בשביל מה לעשות גרפיטי? אני יכול לתרם. כן. הוא פשוט כאילו פספס את הקטע שהוא גם מעבר לזה שהוא פפטר, הוא גם חותם 380. 384. שזה אזור שלו שהוא גר איפה נולדתי כאילו ברוסיה. כביכול זה עיר גדולה והיא מחולקת לאזורים. כמו פה 0804, שם זה 300. נגיד, כן, סוג של כן. כאילו זה יותר, שוב, זה יותר בסצנה של הגרפיטי, זה בכל כאילו רחוב חותמים את כביכול מספר אחר, וזה כאילו אומר שזה לא כנופיה, אבל זה סוג של כזה, הנה זה החבר'ה של השכונה הזאת. זה שיוך לשכונה. בדיוק, ואני הייתי בן אדם ראשון שציירתי על השכונה. אתה הראשון. כן, היה נקי. לפניך היה נקי. היה נקי. אתה רואה? מה עשית שם? הכל, כאילו, שם שלי, מספר שלי 384, וכאילו, שם השכונה, מספר של רחוב, כאילו, הכל אחרי. אז שאלת לי מה לצייר, כאילו, מה הרעיון? זה נראה לי שתי דברים, שתי סוגים. להתקדם את שם שלך, מסצנה כאילו של צעירים, שאתה הגיע לאיזה שכונה, אתה רואה, אני מכיר את זה, זה בחור מצוין, זה הוא. זה דברים כאלה בין כאילו קולטורה, בין הסוב קולטורה כזה. ואתה התחלת את זה בשכונה שלך. כן, ודבר שני, גם מאוד חשוב, זה כשאני מצייר, אני רוצה לעשות את כאילו קיר, את האולם, את הדבר מסביב, יותר יפה. את הסביבה יותר יפה. את הסביבה יותר יפה. כן. נכון. זה גם צודק, כאילו גם נכון. כן, לגמרי. וואלה, זה נקודה מעניינת, כי יש הרבה מבנים מוזנחים, ועם עובש ואפורים, ואני אומר כאילו, ברור שגרפיטי פה יוסיף וייתן חיים לסביבה, שאני עובר במקום שאני רואה בו חתיכת ציור, עכשיו 2 מטר על 4 מטר קדימה, ואני רואה את כל הצבעים האלה ואת כל הדברים האלה, זה כאילו מוסיף לך כיף ליום. עם הסופרמן, אתה זוכר מה קרה שם? כן, אני אספר את זה? כן. אוקיי. טוב, אז בוא נגיד ככה, עשינו ציור גדול, בשיא החוצפה, הזמנו מנוף, לא חוקי, כן, הכל לא חוקי. אין אישורים משום מקום, משום גורם כלשהו. קל זה להביא מנוף באמצע הלילה הבאנו אותו ביום, הבאנו אותו בבוקר. הם לא עובדים באמצע הלילה. לא, המשלוחים הם נטו. זה לא עושה את זה יותר פשוט, כאילו, באורים אתה מגיע עם מנוף, וכאילו, אוקיי, כולם פה יודעים מה הם עושים, כנראה שיש להם אישור, זהו, זה בדיוק הקטע שתפסנו. א' כל היה שם במקום, היה שם עבודות תשתית של החליפו שם כבישים, והיה שם גדרות, חסימות. אז אמרתם פשוט תגיעו, וכאילו לא שימו לב אליכם, כי גם ככה היה שם בלגן. מול המקום שרצינו, כאילו שם בצד. הבאנו מנוף ושרנו אותו שם כל היום, הבאנו אותו בבוקר, הוא נשאר שם כל היום, ואנשים כאילו, טוב, זה חלק מהעובדים, כאילו, מכל הפעילות הזאת. עובדים פה, כן. ואז התחלנו לעבוד בלילה, ואמרו, טוב, נו, אז עובד שם איזה מנוף, אז כנראה זה גם חלק מכל הבלגן הזה. בכוונה גם באנו בלילה, כי זה היה שם חנייה, ביום יש שם, כאילו, חונים שם מכוניות, אבל בלילה אין שם אף אחד, והיה לנו חניון ריק. בקיצור, הכל עבר חלק. איך הגעתם לשם בכלל? סתם רציתם לעשות את זה על הבניין הזה? סופרמן, או שהיה שם איזה משהו ממש מכוער שהייתם חייבים כאילו... לא מכוער. קיר יפה, פשוט קיר יפה. קיר יפה, קיר מצוין. היה שם, כאילו, יש שם עדיין גרפיטי מלמטה. כן, עד איפה שהגיעו, כאילו. כן, עשינו כאילו קומה... קומה מעליו. קומה מעליו. כן. אוקיי. כאילו, בגדול זה כמה קומות, זה ציור שהוא, אם להסתכל כאילו מקרוב, אז זה בעצם בערך 5 על איזה 7 מטר. הוא ענק. וכל זה בגובה של בערך 15. עצום. עכשיו, כל זה עבר חלק, כאילו, אפילו אנשים שעברו ועושים, אתם עושים גרפיטי, כן, הלכו, הביאו לנו קפה ועוגיות עם מגש. כן, אנשים שגרו בבניין. כן, אז בוא נגיד ככה, השלב של הביצוע עבר ממש בלי שום בעיות ושום דבר. באותו היום, באותו הלילה, אני ב5 בבוקר ממריא לצ'כיה. אנדרי נשאר פה, אני דואג להחזיר את המנוף, כאילו דרך וואטסאפ והכל. ואז בעצם מתקשר למישהו ביום, אני כבר בצ'כיה, והוא אומר לי, וואו, איזה ציור מגניב אתה עשית? אני אומר לו, כן. הוא אומר לי, יופי, עכשיו תבוא תמחק.
ואתה בצ'כיה, אתה בפראג. אני אומר לו, כאילו, בסדר. הוא אומר לי, לא הבנת, עכשיו תבוא תמחק. אני עושה לו, אני בצ'כיה. והוא אומר לי, לא, אני לא אכפת לי איך, לא אכפת לי מה, פשוט תבוא, תמחק את זה, אני הבעלים של הבניין. אתה הפרת את הריבונות שלה, כאילו, את הריבונות שלי, זה השטח הפרטי שלי. ואני עושה, וזה לא מפריע לך שיש שמות גרפיטי, כאילו, מעבר לזה, כאילו, הוא אומר לי, כן, תבוא, תמחק את כל הקיר, בצבע הקיים, כי אחרת יראו הבדל, כאילו, אם תמחק רק את הציור שלך, יראו הבדל. אמרתי לו, טוב, תקשיב, קודם כל אני בצ'כיה, אני אחזור עוד בערך שבועיים, אני אמחק, אבל אני אמחק רק את הציור שלי, אני אומן, אני אעבור עם מכחול דק מעבר לכל הגרפיטי שיש מסביב, ואני אמחק רק את הציור ותשאיר לו שלי. את מה שהיה שם כן, לפני. כן. ואז אמר, טוב, סבבה, אבל בכל מקרה תבוא. אני אומר לו, תשמע, מה אתה רוצה שאני עכשיו אצלם לך וידאו איך אני בצ'כיה, כן. בפראג? הוא עושה כאילו, כן, צילמתי לו, עושה טוב, בסדר, יאללה, כשתחזור נדבר. הטריד אותי עוד איזה כמה ימים אחרי זה. אני מאמין בסוף, אחרי שהוא קיבל קצת פידבקים, כי רשמו לי אשכרה אנשים מהבניין הזה. השכנים שגרים בבניין. השכנים שגרים בבניין, אני מאמין שהם מזכירים שם, לא מאמין שזה כאילו ממש איכשהו בעלים או משהו כזה, אבל קיבלתי מלא פידבקים בקטע של תודה רבה, וזה מגניב, תודה על ההשקעה והכל. אני גם חושב שבהתחלה הוא קצת התבלבל, הוא לא בן אדם שמבין כנראה באמנות, אני חושב שהוא חשב שהציור הזה הוא קצת צוחק על המלחמה, למרות שהציור שלנו, המסר שלו היה להפך, כאילו להרגיע. כי אני בטח לא יראו את הציור הזה בפודקאסט, כן, אבל זה בעצם סופרמן שהוא בפאניקה, ורשמנו שם... יש את התמונה הזאת באינסטגרם, כן, נכון? כן, כן, אנשים מכירים את אתה זה. יכול לשים את זה בפודקאסט. בטח, אנשים, זה עכשיו פופולרי בכל הטיולי גרפיטי, עשו על זה מלא כתבות בכל מיני מקומות וכן הלאה, כאילו כבר אחרי זה כשכבר התחלתי קצת לחקור וראיתי הכל. זהו, אז זה פחות או יותר הסיפור. מגניב לגמרי. היו עוד הרבה, אבל זה כאילו ככה מהאקטואלים וגם פחות או יותר מהרגשי מבחינת מה שקרה ב7 באוקטובר, אז... כן. ועשיתם עוד ציורים על ה7 באוקטובר, נכון? עשיתם... הרבה, כן. כן, כן. אבל קצת יותר פשוטים. אנדרי עשה הרבה גרפיטי של... אני לא, רק אני... אנחנו לא הקוטר, צריך להגיד כאילו מקודם. אנחנו... מפתחים פעולה, הרבה. יש לנו פרויקט כיוון של לופ קולורס ישראל, ויש לנו אש גנג, אשדוד, אשקלון. חבר'ה קטלניים באמת, שאחראים פה על כל הגרפיטי ב-08. וואלה, תודה. דברים מדהימים. נו ניימ אלק וקצ'י. בדיוק, מישקה גם. אז עם חברים ציירנו מלא פיסים פרי פינק, זה אימבר, נראה לי שאתם מכירים, את הגברת שהיה במסווה. רייבן. כן. היא האבן בסצנה שלנו. שגם אפשר לראות את העבודות שלה כמעט בכל ה-08 וכל הארץ. כן, הרגשנו את זה ממש חזק, וזה היה קשה, ובגלל זה היינו צריך לעשות כמה שאפשר פיסים של... משפטי מוטיבציה, דגל ישראל, כאילו בכל מיני קשרים. איפה הייתם? תספר מה שהיה עם המשטרה, אגב. זה גם מעניין. מה זה? היה כאילו סיטואציה שאנחנו מציירים, לאט לאט הגיעה את המשטרה, כן, עם אלה, כאילו... עם הצ'קלקות וכל... כן. ומה אתם עושים חברים? ויש לנו כאילו רואים שיש שם דגל ישראל, כאילו מגן דוד, וואי, איזה אופי. תשמעו על עצמכם, וממשיכים. אני חייב להדגיש שזה לא היה עכשיו איזה סתם מבנה נטוש, זה היה גשר בכביש ראשי בין בתוך הגשר, כאילו... כאילו בדרך כלל זה יפה, אז הם אמרו, אוקיי, זה לא מזיק. הם גם ראו שזה כאילו כזה ציוני והכל, אז הם לא התערבו. הם התחברו. כי בדרך כלל על מקרים כאלה זה, אתה יודע, זה רדיפות, זה מעצרים, קנסות וכן הלאה. זה גם נקודה מעניינת. למה בחרתם לעסוק במה שאתם עוסקים? להיות ציירים, להיות אמנים? כי כשהבן אדם מסתכל על הציור כמו השוטרים האלה, זה הזיז לו משהו, זה הזיז לו משהו בלב, זה הזיז לו משהו בראש.
זה גרם אצלו למשהו שגרם לו לוותר, כאילו, ולא עכשיו לעשות סצנה ולא לעשות כלום, כי באותו רגע זה לחץ לו על איזשהו כפתור. נכון, אבל... זה מה שאני חושב שאנשים כאילו מרגישים שהם רואים את העבודות שלכם, כי העבודות שלכם נמצאים בכל העולם. אם זה פיסים, אם זה יצירות שאתם מוכרים בגלריות, אם זה כל מיני דברים אחרים. זהו, אז אני אגיד לך ככה, בגדול מהניסיון האישי, יש לך כמה אפשרויות בעצם, כאילו, או שאוהבים אותך או שלהפך, כביכול. נכון. ואתם קיבלתם פידבקים טובים תמיד? כן, כי ברגע שאתה מצייר איזושהי ביקורת, כאילו, אתה בא איכשהו לבקר את החברה, ולהגיד להם, סתם דוגמה, בואו נגיד סתם נושא כזה, הכי פשוט, כן. נגיד, אני אומר, זבל מי שמלכלך, ובן אדם, תוך כדי שהוא זורק עכשיו איזה זבל, מסתכל על הציור, ואומר כאילו כזה, מה, אני זבל? הוא לא יעשה ביקורת, כאילו, וואו, אני לא צודק, אני אלך, אני ארים את זה. הוא יגיד, כאילו, מה עכשיו הוא בא, כאילו, ציור מאפן. אתה מבין? אבל כשאתה עושה סתם איזה משהו יפה שמדבר לכולם, אז אנשים אומרים, יאללה, יפה. אבל השאלה, כאילו, לא יודע אם יש איזה תועלת, כאילו, זה פחות או יותר העניין, כאילו, איך אני אסביר את זה? כאילו, אנחנו משלבים גם וגם, כי לפעמים המטרה היא לעשות משהו יפה, ולפעמים המטרה היא באמת להעביר איזשהו מסר, ולא כולם תמיד אוהבים את המסר הזה, אז לא... בקיצור, המטרה היא שלא תמיד אנשים אוהבים את מה שאנחנו עושים, או בכלל, מה שאומנים עושים כביכול. הבנתי. מה אתה חושב על זה, אנדרי? מה אתה חושב על האומנים בארץ, נגיד? על האומנים בארץ? יש איזושהי אחווה ביניהם, או ש... אני אגיד לך ככה. אני לא רוצה להגיד מה אני חושב על האומנים, אבל כשהגעתי לפה, כשאמרת, אני סיימתי את האקדמיה. הייתי לפה קצת כאילו עם ניסיון אחרת של אמנות ברוסיה. אמנות ברוסיה זה משהו אחרת של אמנות בישראל, מקודם. והבנתי מה אני יכול להביא להתקדם פה בסצנה. מה אפשר לעשות. וכאילו, הבנתי חלק וכיוון, וביחד עם רומן אנחנו עושים את האירועים של גרפיטי, אז אני לא רוצה להגיד מה יש פה, אני רוצה להבין ולעשות מה אפשר להתקדם. איפה אפשר לעלות, איפה אפשר לשפר. לעלות בדיוק בזה. זהו, ושאתה מביא באמת את המקצוענות וטכניקות מסוימות והשקפה שונה ממה שיש פה בסך הכל בארץ, כי בארץ התרבות היא לא כמו שמתייחסים אל התרבות באירופה. נכון, זה כל העניין. בוא נגיד סתם דוגמה, בלי להשוויץ או משהו כזה, גם לא, שוב, זה לא בזכותי, אלא יותר בזכות אנדרי, אבל אנחנו בעצם הראשונים שאיכשהו הבאנו את האירועי גרפיטי לרמה שהיא אחרת, כי... כן, זה גם משהו זהו, גם חשוב להפריד. לשים עליו את האצבע, כי עשור אחורה לא היה פה אירועי גרפיטי בכלל. ולפני כמה שנים בודדות, כל מה שהתחלתם עם סקצ'י ועם מישה, וכאילו לאט לאט יש יותר אירועי גרפיטי, ולפני זה לא היה בכלל. בטח שלא בממדים האלה, ומשנה לשנה מגיעים עוד ילדים ועוד אנשים. נכון. זה מה שכאילו קצת כמה מילים על זה. היו אירועי גרפיטי, אבל הם בדרך כלל תמיד היו ממומנים על ידי מישהו, ולטובת מישהו. זאת אומרת, אם בא עכשיו איזה בניין, ויש לו קיר בחנייה, והוא פשוט מביא כמה אומנים, נותן להם פחיות ואולי קצת איזשהו תקציב מסוים, ופחות או יותר גם אומר להם מה לצייר. מה שאנחנו עושים זה שונה. אנחנו בעצם נותנים לאומנים פחיות במחיר עלות, מארגנים איזשהו אירוע, מקום, מוצאים מקום, מכינים את הקירות, את התשתית של הקירות, עם איזה רקע, עם זה כל דבר אחר, איכשהו פחות או יותר דואגים לאווירה, אם זה שתייה, אם זה מוזיקה, אם זה... וזה כיף לראות שמגיעים 30, 40, 50 אומנים. כיף לראות. כן. עד 50 אומנים היה לנו, והיה לנו אומנים כל העולם, כאילו נגיד מאמריקה הדרומית, מאירופה, מלא אנשים. ועכשיו הגיעו לאירועים שלנו אנשים עם משפחה. יש בן אדם שהוא הגיע עם אבא שלו, והם יציירו ביחד,
ויש ילדים הקטנים שהגיעו עם ההורים. או עם ההורים. ההורים מביאים אותם. כן. וזה כאילו אירועים משפחתי כבר. כן. זה רמה אחרת, אחי. וואו, מגניב לגמרי. זה ממש מוזר לראות, משהו כאילו. שצריך יותר לראות. זה הזוי לראות את זה כשאתה, תחשוב, יש לך 20 אמנים, כאילו, אתה יודע, מבוגרים כביכול. מה זה מבוגרים? כאילו, בין 20 נגיד ל-30, או פלוס. יש סבתא אחת שמצלמת. כן. אבל בין כל זה, אתה רואה פתאום בא איזה ילד בן 10 עם ההורים שלו, וההורים שלו כזה, טוב, איפה הוא יכול לצייר? וכאילו, אתה יודע, וזה מציק לראות את זה שבין כל הבלגן הזה, ואנשים שם שותים לפעמים בירות, כאילו, אנשים שהם באו ליהנות כביכול. כן. ואיך הילדים האלה נחשפו לאירועים? כי אנחנו לא עושים סינון. אנחנו בעצם עושים איזשהו... זה הכל דרך האינסטגרם, דרך כן. מדהים. אבל זה מצב לילדים הקטנים לראות באותו מקום, את האמנים שהם אוהבים. בדיוק. הם גם רואים את הדרך, כאילו. כן. איך באמת, בדיוק, איך באמת לצייר. כאילו, איך לעשות דברים יפים, איך לא לעשות ונדליזם, איך לא לעשות שטויות וכן הלאה. למרות שהם ילדים. הם רואים את הרמה. וזה מדרבן אותם לעלות. להשתפר, להיות... הם גם, תחשוב, הם גם בגיל צעיר כבר יכולים להתחלף כמה מילים עם איזה אומן שנגיד הם מכירים, נגיד, ש20 שנים כבר מצייר. שהוא כבר ברמה טובה, ואז הוא כאילו כבר, וואו, אני אישית פגשתי אותו, זה כאילו... בוא'נה, זה מגניב שזה ככה, כי בדרך כלל ההורים לא מקבלים את זה שהילדים עושים גרפיטי. כאילו, הם כועסים עליהם שהם עושים גרפיטי. עכשיו פה, כאילו, זה הגיע למצב שהם סוחבים אותם איתם לאירועי גרפיטי, נכון, כי הם באים למקום מסודר. כן. אתה מבין, הם באים למקום מסודר, שהוא באיזשהו מובן, יש שם אפילו, באיזשהו מובן, המבוגר האחראי כביכול, יש שם צוות שהוא לא אחראי עליהם, אבל הוא כן נותן להם מענה, הוא כאילו כן מסביר להם דברים, בדיוק. כאילו, אתה מבין, והם גם... הם לא עושים משהו שהוא לא חוקי, אז זה מגיע את ההורים. וההורים שלו הם איתו, הם כאילו, הם כן מסתובבים, הם עוזבים אותו לבד עד שהוא מסיים, ואז לוקחים אותו הביתה, אבל בשבילם זה כאילו סבבה, זה ממש אירוע שבעצם, כמו ללכת, לא יודע, לאיזה... לא יודע, משהו של אוכל או משהו כזה. אני חושב שזה יותר מזה. זה נותן להם באמת מגרש משחקים ומגרש אימונים באמת להיות יותר טובים ולהשתפר, וזה משפר את התרבות שלנו בארץ, את התרבות גרפיטי. זה גם חוויה בשביל כולם, בסופו של דבר. גם ההורים עצמם הם כאילו בסוג של כזה שוק, כזה וואו. לא ידענו שזה ככה. וגם חשוב שההורים רואים את הרמה, ורואים את האומנים הגדולים שעושים את הפרויקטים. והם רואים שזה לא חרטה, שיש פה משהו. ורואים שזה יכול להיות גם עסק, שיש אנשים שעובדים בזה, יש אומנים שלא רק מציירים את השמות שלכם, כאילו דברים יפים, איזה תמונות, אתה מבין? וכאילו, זה גם מסתובב את כאילו, איך הורים מסתכלים על זה, על הגרפיטי. לגמרי. כאילו בדיעבד, ההורים הם רואים שלצייר גרפיטי אין בזה שום דבר רע, כאילו מהילד הזה לא יגדל להיות איזה, לא יודע, עבריין או איזה מישהו, לא יודע, שלא מוצלח, כאילו הם יכולים לראות נגיד במקום בן אדם שעובד בהייטק. כי יש את הסטיגמה הזאת על גרפיטי. נכון. שכל מי שמתעסק בגרפיטי, אז הוא כביכול ונדליסט, הוא בעייתי, ויש אמני גרפיטי שהם רופאים ועורכי דין ובהייטק, בדיוק. ואחר כך בערב אחרי העבודה הולכים ועושים את זה פיס. כאילו יש סטיגמה שאומנים הם אנשים שהם בלי עמוד שדרה כזה, כביכול הם מתעסקים בכל מיני שטויות, והם יכולים לא ללכת לעבודה. אבל זה לא נכון, יש כאלה שהם סבבה. כן, אני חושב שפשוט האמנות צריכה לקבל במה, כל אחד צריך לבטא את הכישרון שיש לו, ואנשים שכאלה מגיעים לאירועים של הגרפיטי, בין אם הוא בן 13 או בין אם הוא בן 50, יש לו את המתנה הזאת שהוא קיבל, ויש לו פה אשכרה קיר להתפוצץ עליו ולתת את הציור הכי מדהים שהוא עושה, וכאילו זה מה שאני רואה וזה הווייב בכל אירוע כזה. נכון, וגם אף אחד לא יבוא אליו ויגיד לו, יתפוס אותו ביד ויגיד לו, תמחק את זה, זה ונדליזם, נפתח לך תיק במשטרה ותשלם קנס וכן הלאה. כמו שאתם יודעים, אנחנו פה בפודקאסט שמדבר היפ-הופ, וגרפיטי זה חלק מההיפ-הופ. אז בואו תסבירו לי בדיוק, מה הקשר בין גרפיטי להיפ-הופ? אני אתחיל בשתי מילים, אני ככה בגדול, אני לא מגיע מהיסוד, כאילו, מהיפ-הופ, כאילו, אני לא גדלתי בזה, ואני לא, כאילו, גדלתי קצת בתקופה שלא היה יותר מדי מדיה, ולא היה יותר מדי חשיפה, וגם גדלתי בעיר קטנה שאין שם, לא היה שם יותר מדי, כאילו. קריית מלאכי, לא?
קריית גת. קריית גת. אז אני ככה אגיד רק נטו ממה שאני יודע, שזה פחות או יותר משהו שבאיזשהו מובן הולך ביחד. כאילו, מה היסוד, ממה שאני יודע, מה ההיסטוריה, זה איכשהו משתלב ביחד. אני מאמין שלאנדרי יש יותר לפרט על זה. תרבות, מה יש בזה? זה ראפ, כן, MC, זה ברייק דאנס, מקודם, וגרפיטי. אז בטח שגרפיטי זה חלק של היפ-הופ, חלק הגדול. זה יותר התפאורה של הקליפים, זה חלק מהתרבות של הרחוב, שכאילו איפה שהם גרים, איפה שהם סיבות, כי בטח אז כל ההיפ-הופ התחיל איפה הוא התחיל? בברונקס שם, באמריקה, וכאילו לאט לאט זה התפשט לכל העולם. גם הרדיו שציירתם שם, מי שעשה שם קליפ זה אופק אדניק עם השיר... נראה לי שכמה קליפים, כן. כן, ראיתי כמה קליפים שם. כל הציורים שלכם בתל אביב, הרבה אנשים עוברים שם, ניקו עובר שם עם כל מיני אמנים שעושה להם קליפים, וכאילו פתאום אתה רואה שם אתר, ואתה רואה שם כל מיני חתימות, כאילו. אז כן, זה חלק מהתרבות, זה חלק מהדבר הזה. ואני חושב שסיפרת לי שלך היה תקופה באמריקה. כן. נכון? כן. ושם זה הריל שיט. זה הרגיש כאילו... כמה זמן היית שם? הייתי שם חצי שנה. 4 חודשים. בחילופי סטודנטים. כן, כן, כן. אוקיי. הייתי שם בפרוגרמה, כאילו. עבדתי שם ועשיתי טיול שם בניו יורק, בברונקס. הייתי והרגשתי את זה. כן, כשהכל מסביבך בגרפיטי ואיך הם מציירים שם? איך שם? 10 שנים של הגרפיטי. וואו. שם זה תרבות באמת של 10 שנים. אני אגיד לך מה הדבר היחיד שמבדיל בינינו, לבין אירופה נגיד, זה בירוקרטיה. נטו בירוקרטיה, נטו. אני חושב חינוך דווקא, אבל בוא תסביר לנו למה בירוקרטיה. למה בירוקרטיה? כי בוא נגיד ככה, אני אחלק את זה לשתי שלבים. יש את הוונדליזם, שזה לא חוקי, שבשתי, נגיד, בכל הערים שהייתי באירופה, ביחס נגיד לתל אביב, או לחיפה, פחות או יותר אותו דבר. כאילו, אנשים באים, עושים גרפיטי טג לא חוקי, ועולים אחד על השני, וזה בלי סוף, וזה פשוט, וזה גם לא יעצור, כן. ויש את החלק החוקי, שזה בין, נגיד, אתה הולך בניו יורק, ואתה רואה בניין של 9 קומות עם ציור יפה, וכן הלאה וכן הלאה. ובלי סוף. וזה נותן ניסיון לאומנים, וכאילו מלא. כי היום תגיד, סתם דוגמה, למי יש ניסיון לעשות ציור כזה בארץ? בודדים. כאילו בודדים, כי פשוט כמעט ואין אפשרויות כאלה. כי גם נגיד בארץ, אני סתם דוגמה, אני אגיד לך, אם אני בא לבניין ואני מקבל אישור מכל הדיירים, כולל הבעל של הבניין, כולל הבעל השטח שעליו עומד הבניין. העירייה לא מאשרת. ואומר יאללה סבבה. המשטרה לא מאשרת, פתאום אתה נתקל במשהו. כן, כן, ואומר סבבה, ואני אומר כאילו, וכל זה על חשבוני, אני מביא מנוף, אני מביא צבעים, הכל על חשבוני, אתם רק תנו לי אישור, ואז מגיעה העירייה ואומרת, לא, זה הורס את חזות של פני העיר. לא, אי אפשר, תמחק. אתה מבין? או שעוצרים אותך באמצע, שזה עוד יותר גרוע. ולהפך. מאוד מאוד מקשה. כן, כן, ולהפך. גם כשמגיע העירייה ואומרת, יאללה, בואו נעשה איזה מיזם, פתאום צץ איזה מישהו, אחד הדיירים, ואומר, לא, אני לא מסכים. שמתי פה על הלופ קלרס. איך התחיל הקשר? איך הגעתם לסיטואציה שאתם היבואנים הרשמיים של לופ קלרס בארץ? לופ קלרס זה מותג איטלקי? איטלקי, בדיוק. אז איך הגענו לזה? עליתי לארץ ורציתי לעשות גרפיטי. הגעתי לאיזה חנות וראיתי שם מחיר כמעט 40 שקל. 40 שקל לשישת פחית כזאת? לפחית, אחי. לפחית אחת 40 שקל? לפחית, אחי. איזה גנבה, אחי. והבנתי כמה יעלה לי לעשות את הפיסים בשכונה. ודיברתי עם רומא, פיס 400 שקל. מה זה? בוא נעשה משהו אחרת. הוא אמר, יש פה מותגים של הספריים, כאילו מספיק. אבל אני אמרתי, אם אנחנו צריכים, מה אנחנו נקנה ב-40 שקל? לא, היה לנו סיפור. אני רוצה שרומא. היה עוד מותגים בדרך או שרק לופ קלר? בדקנו כמה. זה לא חשוב, בגדול, כאילו לופ קלר זה מותג ממש איכותי. כן, כאילו זה מה שרציתי באמריקה, גם בגרמניה, בכל העולם.
אני, בדיוק כשעלינו על הנושא הזה, לעלות בעצם להביא ספריים, אז בדקנו כמה מותגים שעדיין אין אותם בארץ, מן הסתם לא היינו מביאים איזה מותג שהוא כבר קיים פה, וככה עלינו על לופ שהוא בעצם מותג חדש ומאוד פרספקטיבי, מאוד איכותי, והוא בעצם הוכיח את עצמו, כי עכשיו הם רכשו גם את קוברה, קוברה עכשיו זה גם המותג שלהם, כאילו הכל מיוצר באותו מפעל. איך הבינו? אז זהו, אז בגדול, איך מביאים פחיות? אתה צריך בעצם, אחרי שעשיתם את כל ההסכמים והכל טוב ויפה, אתה, כמו שאמרתי לך, בירוקרטיה בארץ, יש לנו בירוקרטיה. צריך את האישור של זה, צריך ותוציא את מכון הטופס תקנים. הזה, אם נגיד באירופה, אתה לא צריך כלום, כאילו אתה יכול להזמין מאיטליה לנגיד לגרמניה, מביאים לך את זה ברכבת, בלי שום בעיות, לא בלי תוספת צריך מס, דוגמית, בלי עכשיו כלום, לפתוח, לבדוק את החומר. כלום, לא- שילמת, קיבלת, זהו. אצלנו אתה צריך קודם כל לקבל תקן על כל הדבר הזה. עכשיו, בשביל לעשות תקן, הם דורשים 12 פחיות. לבדיקות, כן, לבדיקות. הם שורפים אותם, מפוצצים אותם, כל מיני שטויות כאלה. וואו, איזו עבודה כיפית. איך להביא את הפחיות לארץ? איך להביא את הפחיות לארץ? זהו, עכשיו נתקלנו בבעיה שצריך להביא 12 פחיות, אבל עכשיו איך אתה יכול להביא 12 פחיות מאיטליה? זה או משלוח פרטי, בדקנו כמה עולה משלוח פרטי וזה הזוי. במטוס אתה לא יכול. זה כאילו נטו משלוח ימי, וזה כמעט ובלתי אפשרי, כי ימי זה נטו מכולות, כאילו אתה צריך איכשהו למצוא מכולה עם מישהו ורק אז. ולתפוס עליו טרמפ. כן, ואז כבר התייאשתי, ואז פתאום אנדרי אומר לי, תקשיב, יש לי חבר, שהוא שכן שלי במקרה, והוא שלח לי עכשיו תמונה שהוא בקפריסין. ויש לו יחטה כאילו. הוא הפליג מאשקלון לקפריסין, ובעצם... מגניב. כן. זהו, והגן שמה. אז פשוט צרחת לו, אמרת לו, תטוס אמרתי לו, עכשיו ללופ כאלה. יש חנות בלרנקה, יואו. שלח אותו לשם עכשיו. הוא פשוט רץ לשם והביא 12 הוא קנה, כן. ביקשנו יותר, הוא הביא לנו 40, כי רצינו גם לנסות איזה כמה, כי בתכלס, אתה יודע, גם צריך להרגיש אותם וזה. כן. אז הבאנו את מה שמגיע למכון תקנים, הבאנו למכון תקנים, ושאנו כמה, סתם עשינו איזה כמה פיסים וזה. אז בואו רק נסביר למאזינים שלנו כמה עולה חבילת ספרי. מה, משלוח? כאילו? לא, אני... לבוא לרכוש אצלנו. כאילו בארץ. כן. זהו, אנחנו נותנים את המחיר שהוא בעצם אחד האטרקטיביים. הכי נמוך בארץ. כן, הכי נמוך. זה כאילו, סליחה, אבל זה מיסיה שלנו, לעשות את המחיר שכל אחד יכול לעשות, לקנות 4 פחיות ב100 שקל ולעשות פיס. אגב, אנחנו עכשיו עושים איזשהו שיתוף פעולה עם איזה חנות בארץ. אני לא אספר על זה עכשיו, אבל אנשים יגלו את זה, כאילו מי שקונה הוא יודע. בפריסה ארצית אגב. ואז אנשים יכולים לבוא לקנות 1, 2, כאילו, כן. ויכולו ליהנות מהלופ קלרס. בדיוק, מי שבעצם אוהב את המותג, אבל הוא לא יכול לקנות עכשיו 2 פחיות מאיתנו, אז הוא הולך ויקנה שם ויעשה את הפיס שלו בכיף. אנחנו נותנים מחיר אטרקטיבי יחסית. אל תתפסו אותי במילה, לפחית זה עולה 27 שקל, זה יכול להשתנות תמיד, כי עכשיו יש הרבה גורמים בארץ שהם בעצם משפיעים על המחירים, לא בארץ, סליחה, בעולם. כאילו, המתכת עולה, ואז הפחית מתייקרת, כאילו, החומר גלם עולים, יש מחסורים, כאילו, יש מלחמה באוקראינה עם רוסיה. אבל 27 שקל פחית זה אחלה מחיר, זה ממש לא 40 שקל לפחית. זה אחלה מחיר, כן. בדיוק, זה, כמו שאתם אומרים, זה משהו שאתם עושים בשביל לעזור לאנשים לעשות יותר גרפיטי, יותר ליצור. אנחנו לא מחפשים להתפרנס מזה, אלא יותר איכשהו לקדם את התרבות בארץ, ולתת גם לילדים, כי אני זוכר את עצמי בתור ילד, אני הייתי חושב כאילו, מה, אני עכשיו אלך לבזבז את ה-200 שקל היחידים שיש לי בשביל לעשות פיס, כאילו, כן. לפי דעתי, אם ככה לדבר על זה קצת לעומק, לפי מה שאני רואה, אז כל האומנים הצעירים היום, הם בכלל לא שמים דגש על התשתית של הקיר. הם פשוט אומרים להם, צריך לצייר משהו, הם באים, מציירים משהו, ואין להם, בכלל לא אכפת להם אם הקיר מתקלף, אם הוא מתקלף אחרי חודש, כאילו, הם פשוט שמים על זה. כשאני התחלתי לעבוד, היה לי איזשהו דגש על זה שאני חייב לתת אחריות על העבודה.
זאת אומרת, סבבה, אז הצבע דועה, נגיד אחרי כמה שנים, וזה כאילו אין מה לשנות פה, אבל אתה כן צריך לתת דגש על התשתית, כאילו על מה אתה הולך לצייר. כן, תעשה רקע לבן, כן, אתה חייב לעשות, רקע מסוים. בדיוק, אם זה קיר מתקלף, אם זה מתכת חלודה, אם זה מתכת מגולבן, כאילו שצריך, כאילו לכל דבר צריך את היסוד שלו, אתה עושה עבודה יותר יסודית. בדיוק, כאילו, אני לא מדבר על עכשיו אני לא נכנס לקטע של רמת ביצוע אפילו. אני לא נכנס לרמת ביצוע מי יותר יפה, מי פחות טוב, מי יותר טוב. למי יש צבעים יותר, למי יש יותר ניסיון וכן הלאה. אני נותן דגש דווקא על אחריות של העבודה. בעצם, לפי דעתי זה הדגש שאני שם עליו, כאילו, יכול להיות שבגלל שהתחלתי זה מה שהיה חשוב אז, כי תמיד הלקוח אומר, טוב, אז כמה זה יחזיק? אז אתה אומר, תשמע, הצבע דועה תוך נגיד בין 5 ל-7 שנים, עד 10 שנים, אבל... מי ידבר איתך אחרי 7 שנים, 5 שנים? בדיוק, אבל אם הוא מתקשר לך אחרי חצי שנה, ואומר, תשמע, היה לגשם, והכל התקלף. ואז אתה מגיע ואתה רואה שמי שעשה נגיד את הטיח, אז הוא עשה את זה עם שפכטל לקירות פנים, ואז פשוט הכל נמס בגשם. ואתה חייב לדאוג לו לציור. כן, ואז בסופו של דבר לא הוא אשם, אתה אשם. אתה מבין? כי מה שהתקלף זה הציור, לא השפכטל שלו כביכול. ולך תסביר את זה ללקוח אחרי זה. כן. אולי תשאל מה ההבדל בין הביצוע שם לביצוע פה. כי הנה עכשיו אנדרי, סתם דוגמה, לפני שנה... ביצוע שם נראה לי יותר מפחיד. אני אספר קצת במקום אנדרי. אנדרי חזר לפני שנה, הוא היה גם ברוסיה איזה חודש כמעט, נכון? משהו כזה. והיה שם קר. היה שם גשמים, ואז יש לו שם חבר'ה שבעצם כמונו, גם עושים, יש שם צוות שעובד, ואז הוא אומר, אל תשאל מה הם עשו שם. היה שם קיר של 6 מטר על 3, והם בנו סוכה מעץ, חסמו אותה בניילון, והכניסו לשם תנור. וואו, למה? תנור, כדי שהצבע יתייבש. כדי שהקיר יתייבש, שהצבע יתייבש. בחוץ שלג. איזה, בחוץ שלג? וואו, מטורף. בפנים פלוס 20, משהו כזה, אז אפשר לצייר. וואו, איזה משוגע. כאילו זה גם פיזית בשבילך, כי תחשוב, אתה עובד עם ככה, עם כפפות, עם כובע עד לפה, בחוץ יש לך מינוס 20 מעלות. זה לא תנאים פה בארץ. פה בארץ זה אולי קשה החום. החום פה בארץ. אבל סבבה. כן. אבל שם זה חתיכת אוטבוקס ענק ובחוץ שלג, איזה יופי. גם בגדול תחשוב, אם יש לך צבע על בסיס מים, אז הוא פשוט קופא. אתה מבין, הוא לא מתייבש, הוא קופא. ואז שזה... לא חשבתי על זה. כן, ואז שבעצם נהיה יותר חם, אז הוא פשוט נמס ומתחיל לנזול, ואז מתייבש. אתה מבין, הוא לא מתייבש ישר, כאילו. כמה יצירות יש לכל אחד מכם? אתה מדבר על... אתם יודעים להגיד? לא, בכללי. אני יודע שאתם גם מפסלים, גם קנבס, גם כל מיני... וואי, זה מלא. נכון? יש בכל הארץ. אתה יודע להגיד לי מספר? תראה, אני אגיד ככה, אם אנחנו מדברים על ציורי קיר, או גרפיטי, כאילו בוא נגיד, וזה אותו דבר, אני לא מדבר עכשיו על טגים, כן? שאנדרי עושה אותם בלי סוף. אז אני לא יודע, אני לא יכול לספור אותם. כאילו, זה כל כך הרבה שנים, זה כל יום אנחנו כמעט במקום אחר, כאילו, אמנם יש פרויקטים שהם נגיד לוקחים לנו שבוע לפעמים, ואז כאילו, פחות, אבל כמעט כל יום אנחנו עושים משהו, כאילו. אז לא יודע. מה אתה באמת יכול להגיד? בממוצע, אלפים. אז מה אתה באמת יכול להגיד לאמנים הצעירים ש... אתה יודע, אולי טיפה עכשיו מתייאשים, אולי עכשיו זה נראה להם שהם בתחילת הדרך ו... לפי דעתי, לאמנים הצעירים יש היום את כל הכלים להצליח. את כל הכלים, כמו שלא היה פעם. היום יש לך אינסטגרם, טיק טוק, כאילו... ציוד. ניסיון, בוא נגיד ככה, בוא נתחיל מזה שיש לך יוטיוב, ואתה כבר, אם יש שם מלא סרטונים של אנשים שעושים גרפיטי, שמסבירים על גרפיטי, שמסבירים על גוונים, איך עושים, מה עושים, כאילו... יש הרבה טוטוריאלים. כן, ילד בתור, כאילו, באופן עצמאי יכול להגיע לרמה שהוא בעצם מקצוען, בלי בעיה בכלל, הוא יכול להתפרסם באופן עצמאי בלי בעיה בכלל. כאילו, גם, סתם דוגמה, אני עכשיו בן 39, ולי קשה להתעסק עם כל האינסטגרמים האלה. אני לא יודע. כאילו, לא שאני לא מבין בזה, אבל אני פשוט אין לי כוח לזה, אין לי... אתה מבין? ואני מסתכל על ילד שהוא, נגיד, סתם כבר בן 10, נגיד, הנה, ילד של אנדרי, ואני רואה אותו ככה, מריץ שם כל מיני דברים, וכאילו, כאילו זה קסם. כן, כאילו, בשבילו זה, כאילו, לא יודע, משהו טבעי. אז מהבחינה הזאת זה באמת יותר פשוט, אבל הבחינה הזאת של לעשות את הגרפיטי בעולם הזה, במציאות הזאת שאנחנו נמצאים,
אני לא יודע אם זה יותר קשה או יותר פשוט, כי הכל מצולם היום. יש על כל דבר הבטחה. אתה צודק, מצד שני גם יש יותר מדי תחרות במקרה הזה. בדיוק. כי כשיש לך יותר מדי אומנים, אז כבר כזה קשה איכשהו להתפרסם. כן, אבל מצד שני, שיש יותר אומנים, אז יש יותר תחרות, ותחרות זה דבר בריא, הרי כי כולם רוצים להשתפר ולעשות יותר טוב ממנו ויותר טוב ממנו, ואני מאמין שגם יש ביפים בין האומנים, והוא עולה עליו, והוא עולה עליו. הקטע גם שיש תחרות ויש עודפים. אתה מבין, כשיש לך בשוק עודף של משהו, אז א' כל זה מאבד מהערך שלו, וב' זה כאילו מאבד מהערך הכספי, כי בן אדם הוא כאילו אומר, טוב, אז כמה עולה ציור? אומר לו 1,500. הוא אומר, מה 1,500? הנה, הילד הזה יעשה לי ב-500. אתה מבין? ואז כאילו, איכשהו זה... נכון שתחרות זה בריא, אבל עודף תחרות זה גם לא. כל עוד שומרים על רמה, זה מעלה את האיכות. זה מעלה את האיכות של כל לא, יש היום חבר'ה צעירים ממש טובים. אני כאילו ממש גאה בהם, הם עושים אחלה עבודה באמת, כאילו. איזה טיפ תוכלו לתת להם? אלה שאני מכיר הם כבר לא צריכים טיפים, הם כבר מסודרים. הם כבר ילדים גדולים, טוב. כן, אבל איזה טיפים אני יכול לתת לילדים? אז כמו שאמרתי, היום יש להם את כל הכלים, תנצלו אותם. זה הכל. תנצלו את האינסטגרם, את הטיקטוק, את הרשתות החברתיות, תצלמו כל מה שאתם עושים, ולהמשיך לעשות. נכון, אני אגיד, הסעיף היחיד שהוא לפי דעתי בעייתי בין להפוך לאומן לבין סתם תחביב, זה, יש את השלב הייאוש, זה בעצם מתי אתה מתחיל להתפרנס מזה. אתה מבין? כי לצייר יפה ולתת תוצאה טובה. אתה זוכר את השלב הזה? כן, זה שלב קשה. שלב קשה. כי אתה צריך איכשהו לחיות על משהו, אתה צריך לשלם שכירות, לאכול וכן הלאה. אתה מבין? אתה לא יכול עכשיו... תשמע, זה גם תלוי כמה משאבים יש לך, כן? אז מה עושים בסיטואציה הזאת? מסתדרים, עובדים קצת פה, עובדים קצת שם. לא להתייבש, כן, לא מתייאשים. מגרדים את הכסף וממשיכים ליצור. אז משקיעים בפרסום, אז נגיד הפרסום הזה לא עבד, לפחות קיבלת עבודה אחת, אז שילמת עליו. זה גם ניסיון, אני גם צריך להבין שכל עבודה היא גם ניסיון באיזשהו מובן, וצריך להתייחס לזה. זהו, לאו דווקא שאתה מרגיש שאתה טוב, אתה באמת טוב, כי כל עוד אין לך את הניסיון הזה של הכמות... אני אגיד לך את האמת, הניסיון הזה לא נגמר. עד עכשיו אני ואנדרי, יש לנו קטעים שאנחנו כזה, לא ציפינו לזה, נגיד. יש עבודות שאתה מסתכל אז ואתה אומר, מי עשה את החרא הזה? כן, בטח. בטח. ללא ספק, תשמע, לפי דעתי זה גם מה שחשוב. זה גם אחד המסרים בנוספים שאני רוצה להעביר, שתמיד צריך איכשהו להתפתח, כאילו. כי גם מבחינת הביצוע, או אפילו להחליף לפעמים סגנונות. איך אפשר באמת לשמור על ראש פתוח? שאלה טובה. לא יודע, אנדרי, יש לך להגיד משהו? כי לפעמים שאתה עושה משהו, אתה כל כך באותו קו, שקשה לך להתרחב וללמוד דברים חדשים, ופתאום להקשיב להוא ולהקשיב לזה. אז זהו, אני אגיד לך, סתם דוגמה, הנה, כשאנדרי הגיע, אז הוא, נגיד, סתם דוגמה נתן לי, נכון שאני תמיד איכשהו, בגלל שיש לנו אינטרנט והכל, אז כן ניתן לעקוב אחרי אומנים מהעולם והכל, אבל כשאתה פוגש בן אדם בתכלס ואתה מתחיל לעבוד איתו, ואתה רואה שהוא עושה הכל שונה, כאילו, הטכניקה שלו שונה, הגישה שלו שונה, ואז אתה אומר, כאילו, טוב, בזה יש יתרונות, אבל בזה לא, אז בוא, כאילו, ואז בעצם מתחילים איכשהו לעשות... משלימים אחד השני. כן, בדיוק, כאילו, 1+1 וכן הלאה, וכאילו, מעיפים את מה שלא טוב, ומשדרגים את מה שטוב, ובעצם ככה איכשהו מגיעים גם תוצאות יותר טובות. אגב, גם חשוב להבין שכל אומן, באיזשהו קטע, יש לו משהו שיוצא לו יותר טוב. נגיד, מישהו מצייר יותר טוב פנים, מישהו מצייר יותר טוב... קליגרפיה, בדיוק. זהו, אז זה גם חשוב. כי ברגע שיש לך צוות, אז אתה יודע פחות או יותר להבין מי יודע מה לעשות מה, ואז אנחנו פשוט... היה לנו מקרים שהיינו 4 אומנים, ופשוט מתנפלים על קיר שהוא בעצם איזה 20 מטר על 5 מטר לגובה, ותוך יומיים מסיימים אותו. וואו. ובקטע שכל אחד פשוט עושה את הקטעים שלו, הם ככה פרצים אחד בין השני, ובסוף יש לך תוצאה שאתה אומר, כאילו, וואו, בכלל לא תכננו שזה יצא. כמה פעמים זה קרה לכם? מלא, זה תמיד ככה, אין פה בכלל... נגעת בזה מקודם, דיברת על האומנים בעולם.
תן לי את הטופ 3 אומנים שאתה... שלי? ספציפית שלי? שאתה מסתכל עליהם ואתה אומר, בוא'נה, כאילו... וואו, אני לא יודע באמת להגיד, כי יש יש יותר מישהו מדי. ששאפת ממנו השראה? אני יכול להגיד בארץ, כאילו, פה, כאילו, לא יודע, פחות... אז בוא ניתן שאוטות לארץ, פרגן להם. זהו, אז בוא נגיד ככה, אם אנחנו מדברים בארץ, כשאני התחלתי, שוב, אני התחלתי כשלא היה גרפיטי, היה מושג ציורי קיר נטו, כאילו, זה הכל היה בהזמנה. אחד הטובים שהכרתי זה... בוא נתחיל מרמי מאירי, ניתן לו כבוד. רמי מאירי? אחד האבות של כל הציורי קיר פה במדינה, שבעצם בכלל התחיל את כל הדבר הזה. דבר שני זה דרור פריד, כאילו באיזשהו מובן היה לי דמות לחיקוי, אהבתי את הביצוע שלו ושאפתי להגיע לזה. תשמע, אז יש לו, בוא נגיד ככה, בתל אביב יש לו מלא עבודות שהם עד היום שומרים עליהם, כאילו. יש את הפנים שהם בעצם מול עזריאלי, יש את הציור המפורסם עם הפנים. היו לו הרבה עבודות, פשוט עם הזמן, עם השנים, אתה יודע, הכל משתנה. כאילו, יש שם בניות, יש שם כל פעם משהו משתנה. לא נשאר הרבה מהעבודות שלו היום, אבל עדיין אפשר למצוא אותם מדי פעם. מול עזריאלי אני יודע שהוא עדיין קיים בדוק. אני לא אגיד שהעבודות שלו הן יפות. יותר יפות כאילו ברמה שהיא הכי טובה בארץ. אתה אומר אבל יש שם משהו מיוחד. כן, הוא פשוט היה הראשון, והוא בעצם הוא סלל את הדרך לכל שאר, בכלל לכל המושג הזה של ציורי קיר, ואחרי זה כל מה שהגיע אחרי זה. רציתי להגיד שבזמן שאני פה בארץ, אני רואה שהגיעו יותר ויותר אמנים, שאני יכול להגיד, זה אמן טוב, זה אמן עם סטייל, זה אמן עם יד, כאילו ממש. ואתה מדבר על חבר'ה צעירים, מקומיים. כן, ואני ארגיש שיש גם חלק של העבודה שלנו, ששמנו קצת את הלב שלנו בזה. כן. כאילו, זה נעים לראות שאנשים הגיעו לזה, התקדמים בזה, שהצליחו בזה. זה יותר חשוב. זה מחמם את הלב. איזה אומנות אתה אוהב יותר לעשות? כל אחד מכם. מה אתם אוהבים יותר? לצייר? גרפיטי, לצייר על קנבס, לצייר על קיר, לצייר על... הכל. אני אוהב לצייר. אז קשה להגיד. קודם כל זה נעים. זה כיף שלנו. וחשוב, זה כיף שלנו, הגיע לעסק שלנו. יש פרויקטים שלא יוצא, יש פרויקטים שיותר כיף, אבל... יותר כיף לראות כשאנשים הגיעו, מסתכלים ואומרים, וואו, זה אתה עשית? אני גם אוסיף כמה מילים. לפי דעתי, כאילו מה שכיף זה כבר מה ששובר את השגרה. כי לא משנה מה אתה עושה, ברגע שאתה עושה את זה בעצם כל יום, אז באיזשהו שלב זה כבר מתחיל להימאס. כאילו אם אנחנו... מתחיל שעמם. בדיוק. אם אנחנו תקועים נגיד עכשיו שבועיים בסטודיו ומצירים תמונות, מלא תמונות נגיד, יש לנו הזמנה גדולה. אז זה כבר כזה, יאללה, מתי יהיה לנו איזה פרויקט? לא, הוא כאילו יש, אבל אתה אומר כבר כזה, יאללה, מתי כבר נסיים את התמונות האלה? יאללה, בא לי כבר לטפס על סולם, אתה מבין? ואז כשאתה נגיד עובד חודש בחום, מטפס על סולם, אתה אומר, יאללה, מתי יהיה לי כבר איזה תמונה בסטודיו? אתה יורד מהסולם הזה. בדיוק. בוא נעשה שבוע. אגב, גם הביצוע עצמו, אתה מבין? כי לפעמים סתם דוגמה, יש לך עבודה שהיא באיזשהו מובן משעממת. כאילו, זה ציור וזה, אבל תחשוב, זה נגיד לוגו של מישהו, זה צביעה, זה פסים ישרים, כאילו, זה סבבה, זה ביצוע וביצוע איכותי והכל, אבל זה משעמם. ואז פתאום יש לך איזה גרפיטי שהלקוח אומר, תתפרו. כאילו, ואתה אומר לו, אבל מה פחות או יותר הכיוון? תן לנו קצת רפרנסים, הוא אומר, תתפרו, סומך עליכם. זה הכי כיף. כן. לא, היה לנו בחור אחד שאמר, טוב, תגיד, מה צריך לצייר? נו, תציירו לי משהו שאבא שלי... כן. יש לנו לקוח במרכז קנדה בעצם, זה הלקוח שלנו. במטולה. כן, במטולה. במטולה? במטולה. כן, אנחנו מרבים להגיע לשם. אז הוא עשה שם איזשהו חידוש, כאילו הוא העיף את האל שם מגרש כדורסל ענק, והוא הפך את זה לג'ימבורי כביכול, כאילו לטרמפולינות. ועכשיו אנחנו מדברים איתו, הוא אומר לי, תשמע, תבוא ואנחנו צריכים לעשות גרפיטי, ואני אומר לו, מה, תשלח לי מה זה, בוא אני אכין לך סקיצה, בוא אני אכין לך משהו. הוא אומר לי, כל פעם כזה, אין לי זמן, עזוב אותי, פשוט תבוא, ילד. פשוט תבוא. כן, ואז אנחנו מגיעים ואנחנו מנסים תוך כדי להבין מה עושים בכלל. הוא לא נותן שום רפרנסים, כלום, הוא לא אומר לי, לא מבינים, זה
פופ-ארט או גרפיטי. ואז הדבר היחיד שהוא נותן לנו משפט, מה זה חזק? הוא אומר לי, תשמע, אני רוצה שיבוא אבא שלי, ויראה את הציור ויגיד, וואו. מה אתה מצייר לאבא שלו? זה הרפרנס. זה רמה, אחי, אתה מבין? כאילו? מה לצייר? לצייר שאבא שלי יגיע. לא אכפת לי מה יצא, אני רוצה שאבא שלי יגיד, וואו. וואו. וזה המשימה. אז מה אמרת לו? תביא את המספר של אבא שלך, אני אדבר איתו, לשאול אותו. לא, זה תמיד, זה כל האלמנט שאתה רק בסוף תדע אם הצלחת או לא. תמיד, אתה פשוט, וזה ענק. תחשוב, זה לא יודע כמה מטרים אפילו. מלא, זה... זה נראה לי איזה 30 על איזה 70 ועל עוד איזה 30. זה איי-ג'אמפ כזה, כאילו מלא בין טרמפולים, כמו שיש בראשון. כמו כן. זה מגרש, בוא נגיד, נתחיל מזה שזה מגרש כדורסל ברמה בינלאומית, כאילו. כאילו ממש... מתאים לליגת העל, כאילו. כן, כן, כן. זה ענק, כאילו עם עוד עודפים של מגרש כזה. הוא הפך את זה למקום מלא בטרמפולינות. וואו, זה כיף. מקום ענק. לא, חוץ מזה ציינו שם עוד הרבה, יש שם גם מחלקה על הקרח, ציינו שם, קפאנו שם מקור כמעט. במטולה? וואו, חד פה, אתם עובדים בכל הארץ. היה לנו שם גם קטע, אם אתה כבר שואל על קטעים מצחיקים, אז תוך כדי שאנחנו מצרים על במה, אז כאילו, אז בערב מגיעים לשם קבוצות שמשחקים אוקי. אוקי אמיתיים, אתה יודע, שייבות, כאילו. באים מתאמן. כן. ועכשיו, תוך כדי שאנחנו מציירים, אני רואה מלא על הקיר, מלא סימנים של שייבות. שחורים כאלה. כן, ואז תוך כדי שאנחנו מתחילים לצייר, ומגיעים הקבוצות האלה, זה כבר בערב, בסוף היום, אנחנו מתחילים להבין איך כל השייבות האלה הגיעו לשם. פשוט... כן, אתה מצייר פתאום קצת... זה כמו בן אדם, זה פוגע למישהו בראש. ואז אנחנו אומרים, יאללה, בואו נמשיך מחר בבוקר. ברחתי משם. בואנה, אוקי זה ספורט מגניב.